וואו, טלפונים האלה, כל היום הטלפונים, אז איפה הייתי? רגע, מה, רציתי לדבר איתך, כן, מערכת החינוך, מה בסך הכל אני מנסה? מהבוקר אני מנסה לחיות בבית ספר. שוב פעם, אין תשובה, אתם מבינים? ככה נראית כל מערכת החינוך שלנו, מה בסך הכל רציתי? להתעדכן, לשאול קצת על הילדה, אולי קצת לסדר איזה קצת את הציונים פה ושם, ככה וזה. והם לא עונים, מהבוקר אני מנסה, והם לא, ואף אחד לא עונה, איזה מין יחס היה, הלאה. וואי, טוב, איך בצורה הזאת, איך הבת שלי ככה תתקבל לבין תחומי? אין לי מושג, אין מענה, אין יחס. דנקר נמרודי רקנתי ושעות, שלום, כוחי, כן, אני חיפשתי אותך. אני רוצה לבוא לפדיקור מניקור, את יודעת שאני ממש עסוקה והתפנה לי ככה איזה חלון של שעה, אז רציתי לבוא. אני קופצת? למה חוצפה? מה קרה? אז מה עם שבת? בארצות הברית העסקים כרגיל. הלו, כוחי, הלו. שואו, מה זה? מה זה זאת? איפה הייתי? כן, אני חייבת לתפוס את הבית ספר. וואי, זה אין יחס. שומר, שומר, נו, איפה אתה? שומר, אני ממהרת. נו, איפה השומר? שומר, אני חייבת לתת לה את הסנדוויץ'. שומר. הנה אתה השומר. כן, שלום. אני, תראה, אני החניתי את הרכב פה על הכביש, והבת הקטנה שלי בכביש, ואני חייבת שתפתח לי את השער. אני שכחתי להביא לבת שלי את הסנדוויץ' ארוחת בוקר, ואני רוצה לתת לה. בבקשה פה תפתח לי את השער שאני אוכל להיכנס. אני מאוד ממהרת, נו. או, מה, תעודת זהות? עכשיו? בשביל מה צריך תעודת זהות? אני אמא של רוני שטרן מכיתה י"ב אחד. נו, אני ממהרת. טוב, רגע. הנה, כבר, קח תעודת זהות. נו, בבקשה תפתח לי את השער. מה? טלפון. או, בשביל מה צריך טלפון? מה, אתה לא מכיר אותי? נו, אני ממהרת. מה קורה פה? אני לא מבינה. איזה דברים מהכיסים? אין לי שום דבר בכיסים. טוב, בוא, קח את המספר טלפון, תרשום. 052-234-1672. נו, בוא, תראה, תפתח לי בבקשה את השער. היי, שומר, לאן אתה הולך? איזה שומר? בשביל מה אישור מהמזכירות? נו, שומר. שומר, בבקשה תפתח לי את השער. אני חייבת לתת לילדה שלי רק סנדוויץ'. נו, טוב, נו, לך למזכירות, אני מחכה. אני לא מבינה איזה בית ספר זה, איזה משרד חינוך. אני לא מבינה את זה. אבטחה, שמירה, שומר, טלפון, תעודת זהות, אישור מהמזכירות, ממש חוצפה. אוף, אני ממש ממהרת. אני לא מבינה איפה השומר. מה, מי לומד פה? כאילו הנסיך ארי לומד פה. בבקשה, יכולה להיכנס? כן, אבל מה אני אתן לה? טוב, לא צריך, היא במילא צריכה דיאטה. תודה, ביי. אני מזמינה אותך כי אני חושבת שאם באמת יש בעיה חמורה. אני לא מבינה את הכתב שלו. מקבל נכשל בכל ציון. כי לא מבינה מה שהוא כותב. ממש כתב חרטומים. המקצוע היחידי שיש לו ציון טוב זה אומנות בקורס ציור.
אני יכולה להבין שיש לילד נפש של אומן, אבל עדיין צריך בסיס. ניסיתי לבחון אותו בעל פה, אבל אפילו אי אפשר להבין מה שהוא אומר. ממש אי אפשר. אני ממש נואשת. מה אתה חושב שאנחנו חייבים לעשות איתו? מה אנחנו יכולים לעשות איתו? ואני חושב שאני מבין. ציפי היקרה, אנחנו מתנצלים מכל הלב על הטעות שחלה בספר המחזור. עלי בבקשה לבמה. שהיא מזכירה, וציפי היא בכלל רכזת מתמטיקה.
ועכשיו לחלוקות, ועכשיו לחלוקת התעודות, אנו מזמינים לבמה את הגברת מרים גול, מנהלת בית הספר, את סגנית המנהלת, הגברת מיקי מילבו, את מנהלת חטיבת הביניים, הגברת עטרה בשן, את יועצת החטיבה העליונה, יונית סטארינג, ואת המחנכים, לילי סונדר, מחנכת י"ב אחת, לאה עופר, מחנכת י"ב שתיים, זאב זילברברג, מחנך ורכז השכבה, ואת מירי מסוק, מחנכת י"ב ארבע. חברים, יש לנו עוד אחת ומיוחדת, עדן ארדינס, מי"ב אחת. כל הכבוד, מצטיינת שכבתית, עדן. ועכשיו למצטיינים הכיתתיים בלימודים. דור דודוביץ', יעל כוכבה, דניאל פבליקוב, אורטל מינגוב, מלי יצחק, תסנים חבשי, דיה ברונשטיין, חגית בנאטר ואלי קציף. תעלו בבקשה לבמה. עכשיו למצטיינים בתחום החברתי,
מאיה מדר, אליאור שפר, סיפור חדן, וגם למוזיקה מגיעה, נחשון, תסתכל עליי נחשון. והמצטיינים בתחום המוזיקלי, עומר נחשון ודניאל הלב. ועכשיו לתודות סיום י"ב. אורן חן, ארדינס אלן, בחר מור, גולן עידן, דוידוביץ' דור, איימן לי והאקר פז. תעלו לבמה בבקשה. אילי סונדר, מחנכת בבית אחת. אגבריה אחמד.
חבר'ה, לא לעזוב את העולם, יש עוד שמות ורבים. ניניו דניאל, צמח רן, צרפתי דניאל, קמינר רומי, רובינשטיין דניאל, רוזנבאום עמנואל, רינדל ירדן. אלישה מנשה, הרד חן. אריאל אימור, ארקליאן קריסטינה, תפר סריאל, מגורי כהן, עומרי, מדר מאיה, מינגו וורטל. כולם רוצים להופיע. אסור.
נפתלי, אביב נטלי, אברהם יגאל, בנת אבשגית, בנאי שי, בן דוד בני, ברונשטיין דייח, חדד ספיר. סקסי איתן, רן סולטן, קדוש חן, קציף אלי, רוק אחבר.
So what could one living do me?
מבקש מכולם לחזור למקום, אנחנו רוצים להתחיל מיד בחלק השני. חבל, יש מופע רציני וחבל שתפספסו את זה. Thank you.